יש לי פה משהו, ידית ארוכה כזאת, כמו יד, שניתן לי לתפוס דברים מרחוק. לא כאן לוחצים, קניתי אותו בחנות כלי בית. במשך הזמן התברר שזה התפרק, ומה התברר? שנקודת התורפה שלו זה הפינים האלה, נקודת הלחץ. זה התפרק. לשם כך, חיזקתי אותו על ידי ברגים ושייבות. וככה הצלתי את המכשיר. בין היתר, זה מזכיר את היד של בת פרעה שרצתה למשוך את משה מהיאור. היא הושיט את היד, אלא שמשה רבנו התקרב אליה. טוב, זה משמש אותי בין היתר לפתוח את הבר של חלון שפתחתי אותו לא מזמן לציפורים. הנה זה הדלת שלהם. אני מוציא, יש לי זה מחוץ לה. בין היתר, נתתי להם כיבוד, כמו בחתונות מהכניסה. שיהיה להם בתיאבון, וחגיגה נעימה.